שהאנשים האלה הזויים. רק ביממה האחרונה חיסלנו את אחד מבכירי החמאס. Serokvezir İsrail'e çen demjimer bere. Ev kesen ku idea dikin ku dişerde hema tu destkeftiyek tuneye şeyal perestin. Teneduh me endameki paye bilinde Hamas'e jihole rakir, u çend roj bere me beşek mezin ji hükümeta terörist ahusi jihole rakir. Me çend roj bere li Suriye'ye operasyoneke leşkeri ya pir giring ji pekani. Eze nekevim navhur gilian. Netanyahu got ku eme şere li diji rejima İran'e bidominin, reyhon verefinin Hamas'e jizeye derhin. האנשים האלה הזויים. רק ביממה האחרונה חיסלנו את אחד מבכירי החמאס. לפני ימים אחדים חיסלנו את רוב ממשלת הטרור של החותי. בלבנון אנחנו מכים כל פעם שהחיזבאללה מנסה להרים את הראש. בסוריה פעלנו צבאית לפני ימים אחדים, אני לא מפרט. אנחנו לפני כמה שבועות הסרנו את האיום הגדול ביותר על קיומה של מדינת ישראל מאז הקמתה. אנחנו הנחתנו מכות קשות מאוד על תוכנית הגרעין של איראן, ועל התוכנית שלה לייצר 20,000 טילים בליסטיים להמטיר על ערי ישראל. אבל אין הישגים, אין להם הישג אחד. ההישג שהם רוצים זה הפלת הממשלה. זה לא יהיה. אבל אנחנו נמשיך ונשלים את המלאכה, לחסל את ציר הטרור של איראן, לשחרר את כל חטופינו, ולהכריע את החמאס. אלה הישגים כבירים שהשגנו, ויש עוד הישגים לפנינו, נשיג גם אותם. תודה רבה ראש הממשלה.